brothers. Stop. תפסיקו, אתם אחים. לואי. ראשון המחים שלי נראה צ'יפ משחק. וואו, תביא לי את זה. צ'יפ, אתה מפתיע אותי. וואו. רוטביילר, תביא את זה. לואי. לואי. I love you. Don't scream on me. אל תצעק עליי. Okay, let's find Nikki. בואו נמצא את ניקי. ניקי, ניקי, ניקי. I love you. Fucking God, look. Oh my God. Fucking God. I'm so scared.